נשים בג'יידייט ממוקדות. אתן יודעות בדיוק מה אתן רוצות. אתן יושבות מול המחשב ויודעות. גובה? 1.85 מ', גיל 28, משקל רזה, מקצוע שיהיה אקדמאי, גוון אור, בהיר. אתן יודעות. אבל גבר בג'יידייט הוא כמו חיה פצועה, יורה לכל הכיוונים. גובה? מ-1.40 מ' 90, גיל מ-18 עד 60, משקל מרזה עד שמנה, צבע שיער, מג'ינג'ית עד צעיבה, מקצוע שתהיה אפילו זונה. יורים לכל הכיוונים.